Tal Vaknin en concert à Paris. Israël célébrera Yom HaTzmaout, son indépendance. Ce sera demain au Casino de Paris. יוצאים לדרך, קזינו דה פריז, עושים היסטוריה בפריז, מביאים את היהדות ואת האור מציון. כאן אליכם לצרפת. ערב טוב פריז! איזה כיף להיות כאן. איזה ערב הולך להיות לנו פה, בעזרת השם. יהיה לנו בהצלחה בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. ברוך השם, מתרגשים, מחכים להביא את האור מציון.